בחצה הביתה כביתה תלויה, ברחוב הערב. כי אני חושב שזה לא פייר שקוראים לתחרות רוק רימון, כי הרכב כמונו למשל, שלא עושה שום דבר שקשור לרוק, אז זה כזה, לא יודע. אני חשבתי אחרי השלב הראשון, אמרתי כאילו, הכי הלכתי על קטע של כאילו אמונה, בקטע של אם זה צריך לקרות, אז עכשיו זה הזמן, כאילו, אז פה זה צריך לקרות. אנחנו ממש שונים בכל מקטעים, ואז יש קטע מסוים שממש קשה לשים עליו את האצבע, שאנחנו פשוט מתחברים בו.